כאן בשעה זו שישה מיליון קטגורים. אכן הם יכולים לקום על רגליהם, לשלוח אצבע מרשיעה כלפי תא הזכוכית ולזעוק כלפי היושב שמה. אני מאשים. מפני שהפרה נערה בין גבעות אושוויץ ושדות טרבלינקה, השתב בנערות פולין וקבריהם פזורים על פני אדמת אירופה, לאורכה ולרוחבה. מחנה מיידנק מתייחד בשני מרכיבים משמעותיים, שם אחד. המחנה היה קרוב לעיר המרכזית לובלין וגם לאוסטר. מפני המחנה גם שרדו את המלחמה, וניתן לפגוש את הזוועות. מציאות זו ממחישה לנו את רישות הנאצים ואת הפער בין החיים הפולנים לבין הזוועות שהתרחשו לידם. עוצמת האלישות. מחנה מיידנק מחדד את האחריות של צלם האנוש אל מול הזוועות, וניתן גם לפגוש בו את הצלם האלוקים ששמרו היהודים. נולדתי כמה קילומטר מכאן, בעיר לובלין, עיר שוקקת חיים. משפחה מאושרת וצעירה, אבא, אמא, אח, אחות ואני. יישוב יהודי של 500 שנה, אמר שב אמר רם, החוזה ורב צדוק, עשרות אלפי יהודים. חיי תורה ותרבות שוקקים. גטו. מאות אנשים בבית אחד. רעבים ללחם. לילות שלמים של פחי. דפיקות על הדלת. נאצים. אין אבא ואמא. האם אזכה עוד לראותם? מיידנק. המוות כבר לא מסתתר. גלוי לכל. רצח ואיסורים נוראים. היחיה? הכדאי? ובלובלין. הכיצד ממשיכים החיים בלעדינו? האם נולדים שם תינוקות במחלקת יולדות? והנאצים חוגגים כאן מול דמנו. היש תוחלת לחיי אל מול עשן שריפת אחי? בלובלין 1929, הבכורה מבין שלושת הילדים. עדותה המאושרת נקטעה באיבה, כאשר הנאצים ריכזו את משפחתה בגטו בצפיפות נוראה וכמעט ללא מזון, ולאחר מכן לקחו את אביה ואימה. חנה נשארה עם דודתה ואחיה ואחותה, הקטנים ממנה. אך הם לא נשארו בגטו לאורך זמן, הם נלקחו, וכך היא מספרת. היה שם שער גדול, לפני היו עוד אנשים
בצד אחד עמדו חיילים גרמנים מכלבים, ובצד השני המשטרה היהודית. לקחו את דודה שלנו, את אחי ואת אחותי משכו לי מהידיים. נפלתי לברכיים והתחננתי. בבקשה, בבקשה, בבקשה. אל תקחו את אחי ואת אחותי, ההורים כבר אינם, תשאירו לי אותם. חייל גרמני אמר, זאת הדרך הולכת לעבוד, ואחיך ואחותך ילכו לגן הילדים. אך הם נרצחו כאן, בתאי הגזים במיידנק. אחי חיים בן השש ואחותי חלה בת הארבע, זה האחים הקטנים שלי, שלכם. ביום הולדתי ה-11 ניגש אליי בני, השכן שלי לשעבר, ואמר לי, את יודעת גרמנית, את יודעת לשיר ולרקוד, את יכולה ללכת לקזינו ולרקוד שם. תפרו לי תלבושת משאריות בד, ואני הייתי צריכה לרקוד ולשיר לפני השומרים של מיידנק. הם שתו הרבה ורצו להשתעשע, הם שרו אותי את ההורסטווסל, הם נהיו מפלגה הנאצית ושירים הפולנית, ואני הייתי הליצן. הדבר הכי קשה שהיה, שהייתי לבד לגמרי, לבד, לבד. אף אחד לא נשאר, כולם השלחו לי תאי הגזים, ובלי נקייה מיהודים, ואני ארקוד? רקדתי על השולחן, שרתי, אבל הייתי לבד. הבטחתי לעצמי, כשיהיה חופשייה, ארקוד רק עבורי. חנה רוזנבורג, קמה בת 90, זכתה לעלות לארץ, ונולדו לה שני ילדים, 5 נכדים ו6 נינים. מתגוררת בבית אבות בכפר סבא, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות מהשנים החשוכות ההן, ממשיכה גם כעת להשתתף פעם בשבוע בחוג ריקוד. בחוג הזה אני רוקד בשביל עצמי, לא בשביל הנאצים. אוצר יקר שמרו יהודי הולנד, ספרי תורה זהירים. יהודים אלה הגיעו ברבובותיהם, ועתה לא שרדו מהם אלא מאות מספר. אך הללו שמרו מסורת אבות בהקשנות, אפילו במיידנק. קשה לכתוב מתוך שלוות דעת על שני הולנדים שהשיגו בדרכים נעלמות ספר תנ"ך, ומדי יום ביומו, בצאתם לעבודה, נדחקו לעומק השורות והיו מהלכים וקוראים בלחש מתוך הספר. לא אחת ניסיתי לקשור איתם שיחה ולהעיר את ליבם על הסכנה במעשיהם, אך הם הקשיבו דומם, בחשד, ופרשו והלכו להם מחרישים. מספרם פחת והלך, אך שרידיהם המעטים עמדו בהקשנות בכל מיני איסורים, ובלבד שיוכלו לקרוא פרק בתנ"ך. מאושרים היו בעיניי, אנשים היודעים שימיהם ספורים ואינם מניחים לבעלת הרעב לעקור מליבם את רגשות האדם האחרונים. אין אכזריות כפגיעה בתינוק המחובק בזרועות אמו, ומשדר את הזכות והתואר מחד וחוסר הישע מאידך. אין קדושה כיכולת להעמיד עולם רוח השומר צלם אנוש בתנ"ך זוועות השואה. בתוך זוועות השואה. צל מוות לא, לא יראה גם כי אין לגבי צל מוות לא, לא יראה איי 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 לא, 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 לא יראה רגי אתה עמדי איי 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 לא בחדר ההתפשטות, בחדר ההתפשטות, על הקירות היו תלויים ווים, על כל וו מספר, ומתחת ספסל עץ, כדי שאנשים יוכלו לשבת בנוחות רבה יותר, הם אמרו. על העמודים היו תלויים שלטים, בכל השפות, יהיה נקי. המוות בגז נמשך בין 10 דקות ל-15. הרגע הנורא היה פתיחת הגזים, מראה מבעית, אנשים לחוצים זה לזה, כאילו היו בזלת, אבן קשה. איך הם נפלו החוצה מתוך תאי הגזים? כמה פעמים ראיתי את זה, ובכל פעם זה היה קשה מכל. לזה לא מתרגלים. זה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי.
הדלקת נר נשמה על ידי יובל שפירה, שסבא שלו חי בעיר לובלין, למד בישיבת רבי נחמי לובלין והיה קרוב של ראש הישיבה המהר"ם שפירה. לאחר מכן, התקווה ואני מאמין.